אז ערב טוב, לי קוראים שושי עידן ואני ממרכז חדרים, כמו שאתם יכולים לראות על הפלקט מאחור. מרכז חדרים הוא מרכז לתרבות יהודית ישראלית שפועל 3 שנים. במסגרת המרכז יש לנו הרבה מאוד פעילויות תרבותיות ואחרות שקשורות לנושאים היהודיים והישראליים, בין השאר קבוצות לימוד, השקות של ספרים, מועדוני זמר, הרצאות, מגוון רחב של פעילויות שכינסנו אותם בחצי שנה האחרונה, את רובן לפחות, לזום, אבל יחד עם זה גם הרחבנו, בעקבות הזום הרחבנו אותה גם לפעילויות אחרות. ויש לנו קשרים עם גופים שונים, גם בחיפה וגם מחוץ לה, כמו עם אוניברסיטת חיפה, למשל עם העמותה לתולדות חיפה, וגם עם מוזיאון תל אביב. ולמשבצת הזאת נכנסת גם טיבה, שאני כבר אומרת לה תודה על ההיענות שלה. הרצאה של טיבה היום, שתכף אני גם אציג אותה וגם כמה מילים על ההרצאה, היא במסגרת פעילויות שונות שאנחנו עושים סביב ראש השנה, סביב יום הכיפורים, כל הימים המיוחדים האלה ש מעוררים אותנו גם לעשות חושבים, גם לשאול שאלות. טיבה הירשמן הייתה סמנכלית במכון לגיאוקרטוגרפיה, שאולי זאת הרצאה בפני עצמה. היא מסיימת את לימודי האומנות שלה באוניברסיטת תל אביב, והיא מתנדבת במוזיאון תל אביב. בר אילן. כן. וההרצאה שלה היום היא על אומן יהודי עשיר מאוד בשם אוריציו גוטליב, תוך התמקדות בציור המיוחד שלו, יהודים מתפללים ביום כיפור. וגם הציור וגם הסיפור סביבו, באמת אחד מהדברים שיכולים להעשיר אותנו גם מבחינה אומנותית, אבל גם מבחינות אחרות. ושוב תודה, טיבה, ומה היא שלך? מה אני מציעה שכרגע המיקרופונים הם סגורים, ואנחנו נשאיר אותם סגורים ככה עד לסוף ההרצאה, ואז אנחנו גם נשאל שאלות, גם נעיר הערות. אוקיי, בסדר גמור. אז ערב טוב לכולם. אני אדבר היום על מר אוריציו גוטליב ועל יהודים מתפללים, היצירה המופלאה שלו, יהודים מתפללים ביום כיפור. וואי, זה לא עובר. אוקיי, בסדר. הצייר מאוריצי גוטליב נולד ב-1856 בגליציה, שהייתה אז תחת השליטה של האימפריה האוסטרו-הונגרית. הוא נולד בעיר דרוהוביץ' בדרום פולין. הוא נפטר ב-1879 בגיל 23, רק בגיל 23, כשהוא מותיר קרוב ל-200 יצירות אומנות, וכל דרכו האומנותית הסתכמה בכ-5 שנות עבודה בלבד. הוא היה מאוד מאוד פורה. כאן אני רוצה לצטט את דברי עזרא מנדלסון, מחבר הספר מאוריצי גוטליב, אומנות, היסטוריה וזיכרון. גוטליב עשה למען היהדות מה שעשו אומני המופת האיטלקים של הרנסנס, למען הנצרות. אנחנו רואים כאן את הפורטרט עצמי של מאוריציו גוטליב. גוטליב גדל בבית יהודי דתי, אולם כבר בנעוריו בבית אביו הוא נחשף לרוחות החדשות שנשבו באירופה, לאמנסיפציה, לתנועת ההשכלה, לנאורות. ומכיוון שהאזור שלו היה בשליטה של האימפריה האוסטרו-הונגרית, תנועת ההשכלה הגיעה לשם יותר מוקדם מאשר לחלקים אחרים במזרח אירופה. לא היה כל כך מקובל להיות צייר, בעצם לא היה מקובל בכלל להיות צייר בקרב יהודים, וכדי שיהיה מקום בכלל שיתפתח צייר יהודי בבית יהודי, היו צריכים להתקיים 2 תנאים בסיסיים. תנאי אחד הוא היה תנאי פוליטי-חברתי, כלומר מתן זכויות ליהודים ואפשרות להתחיל ללמוד באקדמיות. ומצד שני, צריך להיות פתיחות בתוך הקהילה היהודית עצמה,
להתארות, הרצון שלהם להתארות בסביבה שבה הם חיים, וכפי שבאמת קרה בתנועת ההשכלה. בנוסף לשני התנאים האלה, באותה תקופה המשפחה של גוטליב מאוד התעשרה, נמצא בשדה שלהם נפט, והם התעשרו, וגם כדי שגוטליב יוכל ללמוד באקדמיה, בווינה, שיוכל לנסוע, שיוכל לצייר בבדים הכי גדולים ובציורים המונומנטליים שהוא תייר, גם לזה צריך היה לממן, ובאמת היה מימון משפחתי, ואבא שלו מאוד מאוד תמך ביצירה שלו. וככה, בתוך כך, גוטליב שהוא היה נער מאוד מוכשר בתחום, הוא נשלח על ידי אביו, ממש בצעירותו, ללמוד באקדמיה בווינה, בגיל 16. ומתוך הפתיחות לעולם הסובב אותו, הוא היה חדור בנאמנות ופטריוטיות למולדת לפולין. הוא היה מאוד פטריוטי. היה לו חלום, לגוטליב היה חלום וחזון, להוכיח ששני העמים, הפולנים והיהודים, מקורם באל אחד. ושיש אחדות היסטורית בין שני עמים, העם הפולני שאיבד את עצמאותו, והעם היהודי שגלה מארצו. היה לו רצון להעביר מסר אוניברסלי לאחווה, לאהבה בין העמים. גוטליב היה שייך לאסכולה האקדמית המסורתית שהייתה נהוגה בווינה. הוא צייר בעיקר ציורים עלילתיים, גדולי ממדים, על נושאים היסטוריים או על נושאים דתיים, וגם נושאים אוריינטליסטיים. הציור ההיסטורי, שהיו לו גם תכנים ספרותיים ולאומיים, הוא בעצם נחשב לפסגת האומנות. והאמן הגדול בז'אנר הזה, באותה תקופה בפולין, היה נקרא יאן מטייקו, וגוטליב הוא גם היה המעריץ שלו וגם תלמיד שלו, והוא עבד בסדנה שלו בקרקוב תקופה מסוימת, והוא גם, ומאחר ויאן מטייקו היה ממובילי ההתפתחות ההוויה התרבותית הפולנית, ושהם שאפו לעצמאות, וגם באותה תקופה היו מרידות לשחרור פולין, גוטליב מאוד הזדהה עם המורדים. גוטליב בקרקוב, בהשראתו של מטייקו, הוא צייר ציורים היסטוריים פולנים, שחלקם עבדו, אבל אנחנו מכירים אותם מתוך הדפסים שהחלו לצאת בעיתונות הפולנית, שם הציגו את גוטליב כאמן צעיר מוכשר וכתלמידו של מטייקו. וכאן אני מראה דוגמה של, זה ציור של מטייקו, וזה ציור שלא שרד, ומכירים אותו מתוך הדפסים בעיתונות של גוטליב, שבו הוא היה תחת שרביטו של מטייקו, צייר ציורים מונומנטליים בנושאים שקשורים לכל מיני אירועים הרואיים, של פולנים, היסטורים של פולנים. התקופה הזו מסתיימת מהר, וב-1874 הוא כבר חוזר לווינה כתוצאה ממשבר שקרה בקרקוב. בגלל שהוא היה מוכשר ואהוב על מטייקו, וכתבו עליו בעיתונים, התעוררה קנאה, כמו שתמיד ראינו שזה קרה, בקרב סטודנטים וגם אחרים, ואז החלו גילויי אנטישמיות שפגעו בגוטליב מאוד, והוא חזר לעבוד בווינה. ואז בהמשך דרכו הוא החל לצייר יותר נושאים היסטוריים יהודיים ונושאי הווה יהודיים, והציור יהודים מתפללים ביום כיפור שייך לקטגוריה הזאת. אבל גם הציור הזה שבהמשך יעשה השוואה אליו, זה נקרא כריסטוס, נושא דרשה בכפר נחום, גם הציור הזה הוא שייך לז'אנר של הציור ההיסטורי הדתי. גוטליב עשה גם בנושאים שהם שאובים מהספרות הכללית. דוגמה לכך זה ציור של הציור שיילוק וג'סיקה, מתוך המחזה הסוחר מוונציה של שייקספיר. והתמונה הזאת זיכתה את גוטליב במדליית זהב. הציור לא שרד מלחמת העולם השנייה, שאז ורבים מציוריו של גוטליב חדו על ידי הנאצים. וכאן אנחנו רואים הסיפור של הסוחר מוונציה, הוא סיפור שיש בו הרבה מאוד אלמנטים אנטישמיים, שבו מציגים את שיילוק כסוחר יהודי עם כל הסטריאוטיפים של היהודי, המלווה בריבית, חסר לב, כל מה שמעניין אותו זה רק כסף.
וגוטליב, מתוך כל הסיפור הזה, לקח, ובתוך הסיפור הזה יש עוד סיפור, שהבת של שיילוק, היהודי, הסוחר, היא מתאהבת בנוצרי, ומתכננת לברוח איתו, וגם לגנוב לאבא שלה את הכסף. מתוך כל האנטישמיות הזאת, גוטליב בוחר ולוקח תמונה שבו הוא מראה את האבא, שהוא מראה את האהבה הבלתי נדלית והמיוסרת של האב לביתו שיצא לנצרות. ותמונה מהממת וחבל שהיא לא שרדה. דוגמה נוספת לציורים של גוטליב, והוא גם בוחר את הנושאים שיתאימו לחזון שלו, לתפיסת העולם שלו, לכל מה למסרים שהוא רוצה להעביר. היה מחזה שנכתב בשנת 1779 על ידי מחזאי בשם לסינג, והמחזה הזה הוא היה ברוח הנאורות שמוקיעה את צרות האופקים הדתית, מעלה על נס עקרונות של סובלנות, אחווה בין הדתות, ובפרט בין יהדות ונצרות. המחזה מתרחש בירושלים של ימי הביניים, ששם באותה תקופה שלטו מוסלמים בארץ, והצלבנים יצאו במטרה לשחרר את הקבר של ישו, הגיעו לירושלים, ולפי המחזה היה יהודי בשם נתן החכם, שהוא בעצם יצר אחווה בשיתוף בין שני הגורמים, הצלבנים והמוסלמים, והוא בעצם מנע מלחמה ויצר הידברות בין הצדדים. ההשראה של לסינג לכתיבת המחזה היה משה מנדלסון, שהוא היה ידיד שלו, וגם משה מנדלסון היה לו את הקשר הזה, להראות את הקשר בין יהדות ונצרות. כאן בסצנה הזאת מראים איך אחד הצלבנים מציל את רחה, שהייתה ביתו של נתן החכם, מתוך להבות שהיו בתוך הבניין, והוא מתאהב בה. וכאן אנחנו רואים גם את הצלב של אותו צלבני, רחה זאת הבת, וכל הקשרים האלה והאחווה והקשרים בנוצרים ויהודים ומוסלמים, זה בעצם מסרים שנכתבו בתוך המחזה, ולגוטליב גם היה מאוד חשוב לצייר אותם ולהעביר גם את המסר הזה. גוטליב עשה גם בדיוקנאות. פה אנחנו רואים דיוקן שהוא צייר את אחותו, שמה אנה. הוא צייר אותה בדמות של אציל פולני, ורואים, יש אסופה של מכתבים שאסף נרקיס, ובאסופה הזו אנחנו רואים, יש שם כתבים של גוטליב ומכתבים, שהוא כותב לאחותו, כמה שהיא תכתוב לו בפולנית, הוא בעצמו לא יודע, השפה היותר דומיננטית אצלו היא גרמנית, תכתבי לי בפולנית, היא מספרת לו שהיא נכנסה לאיזשהו ארגון, הוא מעודד אותה שהיא תהיה פטריוטית פולנית. כל התיאוריה שלו וכל הרצון שלו זה היה להיות פולנית טוב, מה שנקרא. הייתה לו גם השפעה מרמברנט. לרמברנט פה אנחנו רואים ציור מדהים של רמברנט, הקלה היהודיה, מ-1666. גוטליב, הוא רק כשהוא היה במינכן, בתקופות קודמות הוא לא נחשף בכלל לרמברנט, רק בתקופות יותר מאוחרות הוא נחשף לציורים של רמברנט, והוא מאוד מאוד הושפע מרמברנט, הוא גם מהצבעים, מהאופן שלו שהוא צייר את האור והצל, הדיוק וההרגשה של הבדים, איך הם רקומים וממה הם עשויים. את כל זה אנחנו נראה בהמשך בציור יהודים מתפללים ביום כיפור, ונראה איך גוטליב ספג מרמברנט את אותם אלמנטים. התמונה יהודים מתפללים ביום כיפור היא תמונה שהיא שייכת לז'אנר שהחל להתפתח במאה ה-19, להצגת סצנות מחיי יהודים. גוטליב לא היה הראשון,
הוא לא היה היחידי שעסק בז'אנר הזה, יש גם לציין את בן תקופתו מוריץ דניאל אופנהיים, כאן אנחנו רואים תמונה של שבת אחר הצהריים, זוהי סדרה של אופנהיים, שבה הוא מצייר תמונות מחיי יהודים, גם בחגים, בשבתות, יש תמונה על שבועות, יש תמונה על סוכות, וגם צריך להזכיר את יוסף ישראלי שפעל בהולנד. גם פולנים, גם ציירים פולנים אהבו לצייר את היהודים חתונה יהודית כקבוצה מיוחדת, והם ציירו גם תמונות על יהודים. עכשיו אנחנו נגיע לתמונת יהודים מתפללים ביום כיפור, ונתחיל להכיר אותה יותר מקרוב. היצירה, סליחה רגע, היצירה יהודים מתפללים ביום כיפור באה בתגובה ישירה לחוויה שגוטליב עבר בגילוי אנטישמיות שחווה מעת אחד מחבריו באקדמיה. אותה חוויה קשה שעבר גרמה לאמן להתפכח מכל מה שחשב והאמין עד לאותו רגע, ויצר סוג של מהפך בחייו עם תובנות והחלטות לעתיד. הציור הזה, יהודים מתפללים ביום הכיפורים, הוא מהווה נקודת מפנה. בכתביו, גוטליב מטיב לתאר את הרקע לתמונה יהודים מתפללים ביום כיפור, מספר איך שבזמן שכבר היה בטוח שהוא מקובל כחלק מהעם הפולני, ונפלו כל הגבולות שבינו לבין חבריו, וכולם אחים ורעים, ואז אחד מחברי האקדמיה שבה למד, הטיח בו את המילים האלה. אל נא תשכח מי ומה אתה, רק יהודי נקלה, בזוי עם, תולעת, ולא איש, ולא איש. מרמס היית מאז ומעולם לכל רגל, וגם אתה יוכל כל איש להשכין לאפר כבודך, ולך אין הצדקה לתבוע את אלבונך. מילים כואבות אלה גרמו לגוטליב לזעזוע ולהתעוררות לאומית יהודית, ואז הוא נשבע להקדיש את כל כוחו ועונו לעמו. הימים אז היו ימי התשובה, ובכן, גמרתי בלבבי לצייר בראשונה את תמונתי היהודים ביום הכיפורים, וגם עצתי הייתה נכונה בידי, כי לא בשישר משכתי את התמונה הזאת, כי אם בדם לבבי ובאף יצרי, תמונתי, נפחתי נשמת אפי כסער כתב. היצירה היהודים מתפללים ביום כיפור היא לא רק נקודת מפנה בחיי האמן, אלא גם מהווה את סיכום חייו, במישור האישי ובמישור הלאומי. בתמונה זו גוטליב מגולל את מסכת חייו האישיים, מלאי האיסורים, וקושר אותם עם מסכת חיי הסבל של העם היהודי. לגוטליב היה חלום להוכיח ששני העמים הפולנים והיהודים מקורם באל אחד, ושיש אחדות היסטורית בין העמים. היה לו רצון להעביר מסר אוניברסלי לאחווה, לאהבה בין העמים, ובין הנצרות ליהדות. ומרדכי נרקיז היטיב לתאר את מצבו של גוטליב בספרו, איגרות ודברי יומן מאת מאורציו גוטליב. גוטליב, פצוע בנפשו, מפשעי הסביבה נגדו, לוחם עם עצמו, שרוי בין פטיש ההתבוללות וסדן הלאומיות היהודית, ואז הוא נוקט צד לכיוון יהדותו. ובנקודת זמן זו, אנו פוגשים את גוטליב עם התמונה יהודים מתפללים ביום כיפור. התמונה נעשתה שנה לפני מותו. נתחיל את המסע שלנו עם ניתוח צורני של היצירה. שנייה רגע. חלל התמונה מחולק לשני מפלסים, כאשר אנחנו רואים שהגברים נמצאים בקדמת התמונה, במפלס התחתון, ואנשים נמצאות בחלק האחורי, במפלס העליון. אנחנו רואים שטווח הגילאים מאוד מפוזר, מילדים ועד זקנים. רוב המתפללים נראים שקועים בתוך עצמם, חלקם מביטים מעלה בחרדת קודש,
חלקם מנידים ראש. במרכז יושב יהודי עם ספר תורה, ורואים שמדובר ביום כיפור, יש שופר, תכף אני אגדיל ואז נוכל לראות יותר בבירור. מאחור אנחנו רואים את הויטראז'ים, עם קרני אור שבוקעים מתוכם, הגברים עם תליתות, ורוב הנשים לבושות באופן מהודר, וזה מראה על מעמד בינוני גבוה. הקומפוזיציה של התמונה, אנחנו רואים שבעצם התמונה מחולקת לארבעה חלקים. לא כל כך ראינו את זה כשהסתכלנו לתמונה, אבל הקווים האלה מסמנים לנו את המבנה הפנימי של התמונה. שתי השידות בצדדים גם נותנות איזון, שיווי משקל, סימטריה, ומחזקות את ההרמוניה של התמונה. אנחנו רואים גם את המשולש הזה שבו נמצא האיש עם ספר התורה. הבסיס הזה, הבסיס הרחב של אותו משולש, גם משדר לנו תחושה של יציבות ושיווי משקל שהוא פנימי בתוך התמונה. המשולש הזה הזכיר לי את המדונה של האחו של ג'ובאנו בליני. גם אנחנו רואים פה את הקומפוזיציה המשולשת, יש כאן איזשהו הדהוד, הילד מול הספר תורה, יכול להיות שגוטליב רצה להגיד, אנחנו יש לנו את ספר התורה. כשאנחנו מדברים על הפרספקטיביה, על הפרספקטיבה של התמונה, גוטליב בונה את התמונה בצורה תלת-ממדית שבה אנחנו חשים, שאנחנו כאילו יכולים ללכת ולטייל בתוך התמונה. אנחנו, והוא בונה את זה בכמה אלמנטים. קודם כל, עמדת הצפייה היא עמדת צפייה חזיתית, והוא משתמש בכמה טכניקות. למשל, הקווים האלכסוניים האלה, הם נותנים לנו תחושה של כניסה פנימה, וזה מחזק את התלת-ממדיות של התמונה. יש את הטכניקה של שימוש בצבעים. כאשר הצבעים הם יותר בהירים, זה מקפיץ את הדמויות אלינו. כאשר הצבעים יותר קהים, אנחנו מרגישים שהתמונות הן יותר מאחור. דיוק לעומת תשטוש, כשהדמויות הן מדויקות, אז נותן לנו הרגשה שהן קרובות אלינו. כאשר הן קצת יותר מטושטשות, זה נותן לנו את תחושת המרחק. יש גם את הקטע של הנבחיות, אנחנו רואים את הבדים, את הכפלים, את הטליתות, שגם זה מחזק את התלת ממדיות. אנחנו רואים גם את האור והצל, כמו שהזכרתי, הושפע מאוד מרמברנט, ואנחנו רואים פה כמה סוגים של אור וצל. סוג אחד הוא צל קדמי, שבא מהחזית, חזק ואולי קצת אפילו מסנבר, אור אחר בא מאחור, שהוא כאילו נכנס מאור יום שנכנס מבחוץ, וכאן יש לנו את האור של הנרות, שהוא אור חם, ואנחנו ממש יכולים להרגיש את, שכל אחד מהעומדים כאן, הוא מקבל את האור, והאור החיצוני משליך על האור הפנימי, ואנחנו מרגישים את הרוחניות של התמונה. שגם את האופן של הרוחניות של התמונה, זה גם משהו שהוא ספג מרמברנט, היכולת הזאת. את הווירטואוזיות של גוטליב, אנחנו יכולים לראות ברגע שאנחנו מתבוננים באלמנטים השונים. אנחנו יכולים לראות ממש את הנימים שבתוך העץ, את חוטי הרקמה, את להבת האש, את הקטיפה, את השערות, את הפרווה שמעל שבכובע, את אור הגוף, את שערות הזקן, כל אלמנט נראה מציאותי לחלוטין. וכאן אני גדלתי את התמונה של של הילד, שבו אנחנו יכולים לראות את הפרטים עד כדי להבחין בחרוזים ולראות את החרוז האדום לעומת החרוז הכחול, לראות את החרה
להבין בדיוק איך הבד הזה בנוי, הפרחים, וכאן אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לתליון הזה, שישו עליו מגן דוד, כתוב עליו מם צדיק בעברית, מאוריציו, מם ג' סליחה, מאוריציו גוטליב. יש בתמונה גם מספר אלמנטים שחוזרים על עצמם. החזרתיות יוצרת גם סוג של שיווי משקל ואיזון, זה כמו חרוזים בשיר. אנחנו רואים כאן את האימא והבת, הבת נוטה לכיוון האם, כאן אנחנו רואים במקביל את הבן נוטה לכיוון האב. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לידיים, יש כאן שענות על הידיים, ואנחנו רואים מין מבט ראי שגם שהוא חזרתיות. גם הבגדים של הילד ובכלל הילד מול ספר התורה, יש כאן סוג של דמיון, גם בבגדים, גם בצבעים וגם במדע. אני רוצה להראות את הציור של מרק שגל, בדידות, ולחשוב שאולי מרק שגל נחשף לתמונה של יהודים מתפללים, אולי היוותה לו השראה. אנחנו רואים הרבה מאוד אלמנטים דומים, הבגדים השחורים, הדמות כאן זה ירמיהו שמבכה על חורבן ירושלים, עם קונוטציה נוספת, כיהודי, מין חזון של מה שקורה, התמונה נוצרה ב-1933 עם עליית הנאצים, כסוג של תמונת חזון של מה שעומד לקרות באירופה. אנחנו רואים דמיון גם בהחזקה של בספר התורה שהוא בצבעים אדומים. גם היד הזאת מהדהדת את היד הזאת, שתכף נדבר על הדמות הזאת, שזה פורטרט עצמי של גוטליב. בשני המקרים הדמויות עטופות בטלית, וגם התמונה הזאת היא תמונה של היא תמונה נבואית של גוטליב, ואנחנו מיד נראה את נתרכז בזה. באותה עת גוטליב חווה אהבה נכזבת שגרמה לו סבל שממנו הוא לא התאושש. בית לימודיו בווינה, הוא התאהב בצעירה וינאית בשם לאורה רוזנפלד, ושהיא בעצם במקור הגיעה מצ'כיה, הם התארסו, הם היו ביחד בערך שנתיים ברומן, ואז המשפחה, שהייתה משפחה עמידה, לא אהבה את הרעיון שלאורה תנסה לצייר יהודי, זה לא כל כך נחשב, והפעילו עליה לחץ לעזוב את גוטליב ולהתחתן עם בנקאי עשיר. גוטליב לא הצליח להתאושש מהמכה הזאת של העזיבה של לאורה, ואני רוצה כאן לצטט מספר מהכתבים שהוא כתב לה, חש אני שאת לי משהו נעלה ביותר, חש אני שאת יקרה לי ביותר, אני מרגיש שבלעדייך לא אוכל עוד לחיות באמונה, חש אני בך שאת נשמת חיי. זה היה ביוני 1877. לאור היקירתי, איני יודע למה ליבי כה יחרד, הוא מנבא לי את המכאיב ביותר, ואני מוכן ומזומן. זה יולי 1877, גוטליב, לפי המכתבים של לאורה, הוא מבין שהיא בעצם עוזבת אותו. גוטליב לא הצליח להתגבר על אהבתו, והמשיך לצייר את לאורה עוד ועוד, גם לאחר הפרידה שלו ממנה, ובציור יהודים מתפללים אנחנו רואים את לאורה מצוירת פעמיים, פעם אחת היא עומדת לבד, ופעם שנייה היא עומדת ליד אמא שלה, יכול להיות שהוא ככה מנסה לרמוז שהיא בעצם פנתה ומושפעת מהאימא. ניתן לראות שלאורה מחזיקה בידה מחזור של יום כיפור, כאשר הטבעה מונחת בתוך הספר לסימון מקום, וזאת בדומה לדמות של גוטליב שמחזיק ספר כשהטבעה
אצבעו מונחת גם בתוך ספר כמראה מקום, ואולי גוטליב מנסה להעביר כאן מסר שהיה קשר בין השניים. במבט מדוקדק ניתן לראות שגוטליב מצייר מסביב לראשה של לאורה מין רמז להילה כאן. ואנחנו רואים שגם בפורטרט שהוא צייר את לאורה, יש מעין הילה מסביב לראשה, שמראה את האהבה הגדולה שלו אליה. הוא מיטיב לצייר את התכשיטים שעל ידה של לאורה, למרות שהדמות היא רחוקה בחלל, כל הפרטים בה מתוארים מדויקים להפליא. התמונה, אם אני אחזור רגע, ואני אראה את התמונה בשלמותה, אין שום סיכוי לראות את היד ואת כל התכשיטים, כאשר אנחנו מדברים על תמונה של 2.5 מטר גובה, ובכל זאת, ואין לנו דרך להתקרב, ואני פשוט צילמתי והגדלתי את הצילומים, וכך יכולנו לראות את כל הפרטים שבעין רגילה קשה מאוד לראות את כל התכשיט ואיזה דיוק הוא מקדיש לאורה. בציור יש סצנות שהתפתחו לאורך זמן. גוטליב בעצם מצייר כאן את חייו. הוא מצייר פה את עצמו בילדותו. אחר כך הוא מצייר את עצמו כקורא תורה ביחד עם אביו. בבגרותו מתעמק בקריאה לדוכן. במרכז אביו של גוטליב נושא ספר תורה עם כתובת לזכר בנו של גוטליב. גוטליב כצופה הוא מצייר פה את עצמו, פרוטו את עצמי שלו, הוא כאילו צופה על הכל לאחר מותו. גם לאורה מופיעה, כמו שאמרנו, פעם אחת לבד ופעם אחת ליד אמא. גוטליב בעצם בתמונה הזאת הוא בצורה מצמררת, הוא חוזה את מותו. ונראה עוד מעט עוד פריטים יותר מדויקים בהגדלה. הציור פנה לקהל יהודי וגם לא יהודי, אבל המסרים העבריים שבו הם כוונו מן הסתם לקהל היהודי. והצופה הלא יהודי לא יכול היה לפרש ולהבין את המשמעות של כל הסמלים שנמצאים פה בתמונה, ואנחנו נעבור על כל הסמלים. כאן כבר הפניתי את תשומת לבכם לראות את התליונים, את המדליון, שבו בעצם גוטליב מצייר גם את עצמו, גם כשהוא ילד וגם כשהוא מבוגר, עם אותו תליון, כדי להגיד, הנה, אני הייתי פה כשהייתי ילד, אני פה עכשיו, אני התפללתי אז, אני מתפלל היום, אני יהודי, והייתי ונשארתי. על מעיל ספר התורה מופיעות בעברית השורות המפורסמות שתרמו רבות למסתורין, האופפת הציור, שמכריזות כי ספר התורה נתרם לזיכרון נשמת המנוח משה גוטליב זצ"ל. גוטליב מצייר את אביו מחזיק בספר התורה לאחר מותו ולזכרו של מאוריץ גוטליב בנו, תיאור מצמרר של עתיד שגוטליב חזה או תכנן. את אביו הוא מצייר לבוש חורים, כאדם מתאבל, ואת עצמו הוא מצייר עם בגדים לבנים, אולי מזכיר את הכרחים, בגדים אוריינטליים, והוא נראה כמי שהאור נגע בו. הוא כאילו מסתכל מהצד, ואולי גם מסתכל על התמונה מבחוץ. גוטליב מטיב לצייר את הסמלים, אנחנו רואים פה את ספר התורה, אנחנו רואים שרקום עליו דוד, מגן דוד. אפשר לראות את האצבע המורה, ואפשר אפילו להרגיש שהיא עשויה מכסף, ובקצה שלה לראות את האצבע. רק ממש בהגדלה ניתן לראות את הדיוק ואת את הציור הממש כאילו עדין ומדויק. רוב הסמלים סמויים מן העין,
ורק יהודים יכולים להבחין בהם. לדוגמה, השופר והסידור שנמצאים פה, ממש אם לא מסתכלים בתשומת לב, לא רואים, רק בהגדלה אפשר לראות שמדובר פה בשופר. על הספר כאן, ממש בקטן קטן, יש את הכיתוב מחזור של יום כיפור. הכיתוב הזה, הוא נמצא בצורה כל כך קטנה וכל כך שאפשר להגיד אפילו שזה מוצפן, כי רק ממש ממש בהגדלה ניתן לראות שכתוב מחזור של יום כיפור, וכאן חוץ מהשם של התמונה, זה בעצם העדות היחידה שאומרת לנו שמדובר פה ביום כיפור. בצד, כאן, באזור הזה, אני מפנה אתכם לאזור הזה בהגדלה, גוטליב כותב את המילים האלה, מצוטט מהתורה, קום אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. גוטליב לא כותב את תחילת הפסוק, אלא רק את המשכו. מי שלא בקיא בתורה לא יבין את המשמעות המלאה. זו דוגמה לשורה של רמזים שמפוזרים בתמונה, שרק יהודים בקיאים בתורה ובהלכה יכולים להבין לעומק. כל שאר המתבוננים יכולים ליהנות מהיופי של התמונה, מהשלמות שלה, אך לא להבין את הרבדים העמוקים שבתוכה. כאן אני עושה השוואה בין הציור יהודים מתפללים ביום כיפור לבין כריסטוס דורש דרשה בכפר נחום. גוטליב כאן בציור כריסטוס נושא דרשה בכפר נחום, אנחנו רואים, א', הוא מצייר את ישו, מצייר אותו ממש כמו, לפי החזון שלו, שבעצם ישו לא התכוון להקים דת חדשה, הוא כאילו היה עוד נביא בישראל, הוא מצייר אותו יותר מבוגר, מצייר אותו אמיתי יותר, לא אל, עם תלית, לידו יושב אותו יהודי שנחשפנו אליו בתמונה יהודים מתפללים. האנשים פה הם אנשים, גם רואים פה רומים, טוגות, גם יהודים, רואים פה איקונה נוצרית, יש פה עירוב של דתות, עירוב של סוגים שונים של אנשים, ויש כאן את הרצון של גוטליב להראות שכולם זה בעצם המקור הוא אותו מקור, ואנחנו יכולים להיות קשורים אחד לשני ולא צריכים להיות אויבים זה לזה. הבאתי כאן את הציור של רמברנט, להראות סוג של דמיון של איך רמברנט מצייר את משה, ויכול להיות שגם היווה השראה לגוטליב, גם לציור וגם להראות שישו היה כמו עוד נביא בישראל. לסיכום, בתמונה יהודים מתפללים ביום כיפור, נראה שגוטליב מגיע להזדהות מלאה עם העם היהודי. זאת לאחר תהפוכות וגלגולים שעבר במהלך חייו הקצרים. מגיל צעיר, עם תנועת ההשכלה, כאשר היה פטריוט נאמן לארצו לפולין, האמין בשילוב וקרבה בין הנצרות ליהדות. עד שהתפכח מכל רעיונותיו האידיליים, כאשר המציאות האנטישמית הפכה על פניו, ורק אז דרכו נהייתה בהירה וברורה. התמונה מגוללת סיפור מסורות עתיקות מהמקורות, דרך מסורות של חיי היהודים בארץ ישראל, דרך מסורות הגולות, הגלות ועד ימיו של גוטליב. ובאמצעות משיכות מכחול, גוטליב מעביר אלינו עשרות סיפורים מרגשים. כשם שהתמונה היא סיכום חיי העם היהודי, במקביל, התמונה היא סיכום חייו של גוטליב עצמו, שבדרך מיסטית צפה את מותו והעמיד לעצמו ולעמו גל עד בדמות היצירה הזו. הרבה שאלות נשארו פתוחות. האם גוטליב התאבד? האם גוטליב ראה עצמו כנביא מיוסר? אך לשאלה אחת אין תשובה. איך בחור בגיל 22 מעמיד כזו יצירה?
סגירת מעגל. ואסיים בציטוט מכתביו של גוטליב בתקופת נערותו בגימנסיה, שמבטא את המאבק הפנימי שהיה נטוע בו משחר מעורב, דבר שנותן זווית נוספת לסיפור התמונה היהודים מתפללים ביום כיפור כסגירת מעגל. כפרת אבון, יום הכיפורים. זוכר אני את בולמוס הראשון שלי הראשון ואת מלחמתו שהיצא על עדיפותי בדת. בבית הספר חל פעם שיעור רישום דווקא ביום הכיפורים. איני יודע מהיכן ועד מה, אבל מצאתי את עצמי מפתל דרכי על פני סמטאות הכלכלות ובלב נוקף והולם. משל גזלת הארוג בידי, התגנבתי אל הגימנסיה. נכנסתי לעולם הרישום, ומבטם התמה של מוריי וחבריי הנוצרים פנה אליי. ובנפשי פנימה המלחמה עם עצמי רותחת, גואשת, לעבור או ואולם לפניי הייתה מונחת גולגולת נאה מלאת הבאה. רק כמה קווים קלים חסרו בה להשלמתה. התשוקה הייתה עזה מדי, ידי חילה רושמת. בלב נוקף, שאחרתה מחרסמת בו, שבתי הביתה. איכן היית? שאלוני. הסמקתי, חברתי. ובסוף פרצתי בפחי גדול. זו הייתה התשובה שהייתה בפי. וכאן אני אסיים. רגע. כן, כמובן מקום לשאלות, להערות, מעבר לעובדה שהיה מרתק, מרתק. כן. אני רוצה לצאת עכשיו מאשר סקרין כדי שיוכלו לראות אותך יותר, תוכלי לראות אחרים. אני כן, ואני גם ארצה, רק שנייה, הסטופ שייר, סטופ שייר. זהו. כן. עכשיו אני גם ארצה אולי להקדיש עוד כמה מילים, לספר על לאורה. יש זמן? כן, בהחלט, לגמרי. אוקיי, בסדר. אז לפני כמה שנים, בת קיבוץ הגיעה למוזיאון תל אביב, והיא פתאום רואה לפניה את התמונה היהודים מתפללים, ואז היא נזכרת שבעצם סבתא שלה, שהייתה לאורה, אותה לאורה, היא הייתה סבתה, והיא סיפרה לה את הסיפור שהיא הייתה קשורה לגוטליב, וגוטליב צייר אותה, והציור שלה היה אצלם בבית. זה הציור של הפורטרט? כן, הפורטרט שהראיתי. וזה היה נשמע לה הסיפור שהסבתא סיפרה לה. פתאום היא מגיעה למוזיאון, היא רואה את הציור יהודים מתפללים, והיא רואה את גוטליב, היא הלכה למנהל המוזיאון ואמרה לו, תקשיב, אני הנכדה של לאורה. הייתה התרגשות גדולה, והוא בעצם אמר לה, אנחנו כבר הרבה שנים מחפשים את תקוות לאורה, ואנחנו לא יודעים מה עלה בגורלה, אז בואי תספרי לנו. ואז היא סיפרה שלאורה היא הייתה אישה מאוד אינטלקטואלית, ואז היא הייתה אשת חינוך, היא המציאה שיטה מיוחדת ללימוד בנות יהודיות, ללימוד מקצועות, והיא הייתה מפורסמת וידועה בתחום שלה. עם עליית הנאצים, כל המשפחה ברחה לאמסטרדם, והיא כבר הייתה בבית אבות. הנאצים שלפו אותה מבית האבות, ושלחו אותה לאושוויץ. העדות האחרונה ממנה הייתה מהרכבת לאושוויץ, והיא כנראה נפטרה בדרך כשהייתה בת 86. ואז אותה נכדה אמרה, יש את התמונה הזאת, שהיא נמצאת אצל הדודה שלי באמסטרדם, ואני אנסה לבדוק אם היא תהיה מוכנה לתרום את התמונה. היא באמת יצרה קשר עם הדודה, והדודה אמרה, בסדר, אני מוכנה לתת את התמונה, גם בגלל שאני, קודם כל, תהיה אותה לך, ואם את רוצה, תעבירי את זה למוזיאום. אני כבת של לאורה פחות מחוברת לתמונה, כי היא מאוד,
עם בגדים מאוד מגונדרים ומבט כזה, ואני זוכרת את אמא שלי, שהיא הייתה אישה פשוטה, היא הייתה אשת עבודה, היא הייתה אשת חינוך, היא כל הזמן דאגה לכולם, לא זוכרת אותה ככה, ולכן אני יכולה לתת את התמונה. וככה, ויש לי תמונות אחרות שאני מחוברת אליהן, ואני את זאת נותנת לך ותתני למוזיאון, וככה זכינו לקבל את התמונה המופלאה הזאת שגוטליב צייר את לאורה וכזאת אהבה גדולה. איבא, זה יוצא מן הכלל, ממש, אני אוהבת אומנות, אבל כזה דבר וניתוח מעניין של התמונה, ובאמת המון פרטים לא ראיתי ולא שמתי לב, ראיתי את התמונה. זהו, נכון. יוצא מן הכלל, יישר כוח, שושי לחדרים שהבאתם אותה אלינו לשלום שלנו. וואי, אני כל כך נהנית להיות פה איתכם. טיפה, יש לי שאלה, הוא ידע עברית? אני לא חושבת, הוא... זה הכל תרגום, כל הקטעים שקראו. הוא ידע לקרוא את הכתבים. הוא ידע לקרוא את הכתבים. את התנ"ך, אבל לא כעברית לדבר או דברים מהסוג הזה. למרות שהדברים שכתובים עשו לי את השאלה, כשאת ציטטת דברים שהוא כתב, אז העלה בי את השאלה, כי יש משהו בכתיבה שהוא מאוד... אני מניחה שלמו כולם, הוא הכיר את האולמד בחדר. לפני שהוא הגיע לגימנסיה, הוא למד בחדר, והוא ידע, הוא ידע תורה, הוא ידע לקרוא, הוא ידע לקרוא את הכתובים. אז משם... אם רמברנט כתב בעברית. הוא כתב בעברית, נכון? כן. הייתה לי הרגשה כזאת. אני מדבר עכשיו על רמברנט. זאת אומרת, אפילו רמברנט... גם רמברנט כתב בעברית. השראה, כן, בהשראה של איזה מישהו שהיה איתו בקשר יהודי, כתב... כתב איזה צופן בעברית על אחד הציורים. כן, אני יודעת, אני מכירה את הציור הזה, כן. אני רוצה לשבח אותך, זה... מעולה. תובנות חדשות לגמרי על הציור, שבכלל לא עלו על דעתי. המבט מקרוב נותן באמת... המון. כן, המון. וזה באמת, בין השאר, בזכות העובדה שיש לנו היום מצלמות כאלה משוכללות בתוך הניידים, שיכולתי לצלם, ורק כשהגדלתי, צילמתי קטעים, ורק כשהגדלתי, פתאום גיליתי את הדבר הזה עם האצבע שבתוך הספר בשני המקרים, והם גם רחוקים אחד מהשני, אז רק באמת מתוך הצילומים אפשר היה לעשות את הקונוטציות. אני בטוחה שיש עוד צפנים בתוך הציור הזה. אני בטוחה. כי אם אני גיליתי כמה דברים שממש לא ראיתי אותם קודם, אז אני בטוחה שיש עוד. גם זה הציור האחרון שהוא צייר? לא, הציור האחרון... שיש אחרי זה עוד. הציור האחרון זה קריסטוס נושא דרשה בכפר נחום. אה, דווקא זה אחרי. זה היה, כן, זה היה הציור האחרון שלו, הוא לא גמר אותו. דרך אגב, הציור הזה הוא נמצא, מי שסיים אותו זה בעצם היה המנחה שלו, יאל מטייקוב, הם השלימו את הציור. הציור נמצא בקרקוב, בגלריה הלאומית שלהם. והוא נחשב לאומן פולני במקום מכובד מאוד ליד ציורים של יאל מטייקו נמצא הציור של גוטליב. הייתה תקופה שמדינת ישראל פנתה לפני שנים, פנו לפולין ואמרו רגע תביאו לנו את הציורים של גוטליב הם שלנו. אז פולין אמרו להם סליחה הוא... גוטליב הוא אומן פולני, מה, אנחנו לא הולכים לתת לכם את הציורים שלו. פה יש עוד ציורים שלו, חוץ מקרקוב, שאפשר להגיע בקלות בארץ או... בארץ יש לנו חדר במוזיאון תל אביב, על קיר אחד שלם גדול, יש את התמונה היהודים מתפללים, על קיר שלם, ומשני הצדדים אפשר לראות מצד אחד את רחה, הצלת רחה מהלהבות שהזכרתי, מהצד השני רואים את הפורטרט של גוטליב ואת הפורטרט של אשתו אנה ושל אחותו אנה ואת הפורטרט של של לאורה, כן. זה במוזיאון אני חושב במוזיאון ירושלים, במוזיאון ישראל
יש תמונה של, גם תמונה, לא כריסטוס נושא דרשה ביום כיפור, אבל גם תמונה של ישו, ישו עומד בפני שופטיו. התמונה הזאת נמצאת במוזיאון ירושלים, במוזיאון ישראל. תודה, אני אשוף את עינינו בזה, בקרוב. מה? אני מקווה שנוכל לשזוף את עינינו. כן, הלוואי, הלוואי. אני מזמינה אתכם לבוא למוזיאון שלנו לראות את התמונות. בסך הכל יש לו הרבה ציורים? הוא צייר הרבה? היו לו המון ציורים, חלקם הוכחדו בתקופת השואה. חלקם הוכחדו. לנתן החכם... או מוזיאון לציור... לסינג. תמר, תסגרו את המיקרופון. רגע, אני רוצה לשמוע על נתן החכם שהתחלת להגיד. כן, יהודה יגיד. תודה, תמר. במחזה נתן החכם יש... הוא נושא משל לפני הקליף, ואומר לו שיש... לשלושה ילדים ניתנו... שלוש טבעות, אחת מהן אמיתית ועוד שתיים נוספות הן חיקוי לטבעת האמיתית. ועד היום אנחנו לא יודעים מי הטבעת האמיתית. שלושת הילדים האלה מייצגים את שלוש הדתות, ובצורה כזאת, ברוח פייסנית, כל הדתות הן, יש לגיטימציה לכולן, והאמיתיות לא הנושא של כן, לחפש. וזה נשאר פתוח, שהכל, שכולם יכולים להיות אמיתיים. יש מקום לכולם. כן. יפה. רוצה להגיד משהו על גוטליב האחרון? כן, אני רוצה להגיד. אני יודעת שיש כאן... אני רוצה לספר על בחור, בשם יואל גוטליב, שנהרג במלחמת יום הכיפורים. הוא היה הנכד של אח של גוטליב. לגוטליב היה אח שנולד בשנה שגוטליב בעצמו נפטר. קראו לו לאופולד, והייתה לו בת בשם חווה. יואל היה בן של חווה, היא הייתה אם חד-הורית, ויואל היה בן יחיד. הוא נהרג במלחמת יום כיפור, ואני יודעת שנמצאים פה חברים שלו, ומה שאני רציתי כאן להדגיש, שבעצם פתאום בא לי התובנה שהתמונה, שהיא תמונה נבואית, בעצם פעמיים. פעם אחת גוטליב חזה את מותו שלו, כי גם השנה שכתובה שם על ספר התורה, לא הזכרתי את זה, היא השנה לא של היום של הציור, אלא השנה של שנה אחרי, שזה היום שגוטליב, שזה השנה שגוטליב נפטר. שהיא תמונה ציורית ונבואית, ובעצם היא נבואית פעמיים, כי גוטליב, כי יואל גוטליב, שהוא צאצא, נהרג כשהוא היה בגיל 23, שזה בעצם אותו גיל שגוטליב היה. התמונה יום הכיפורים והמלחמה, מלחמת יום הכיפורים, זה קונוטציה חזקה מאוד, ויואל היה גם צייר, הוא גם צייר והוא גם כתב. ובעצם הוא נשאר בלי משפחה, אמו נפטרה. והחברים שלו, שאני יודעת שהם נמצאים פה איתנו, כאן, עולים כל שנה לקבר שלו, פוקדים את הקבר שלו ומכבדים וזוכרים את זכרו של יואל. אמי רוצה להוסיף משהו? כן, שמי עמי גרנק, טיבה הזכירה את העניין הזה, אז רק אני אוסיף כמה מילים. אני רק אקדים ואומר שעמי ירצה אצלנו לפני יום כיפור. כן. ועכשיו זה חיבור, כן.
כן, יואל, אני למדתי עם יואל בבית ספר בויר בירושלים, ולמעשה בזמן לימודנו אף אחד לא היה מודע ליוחסים שלו, ולמי שהוא היה קשור, כל הדברים האלה התגלו או פורסמו לאחר מותו. היה ידוע שהוא היה קשור לאיזה צייר, אבל אז אנחנו מדברים על תקופה שלפני 73, בית ספר תיכון וכו', מי דיבר על הדברים האלה? גם הוא לא דיבר על הדברים האלה. וכמו שטיבה הזכירה, הוא נהרג במהלך המלחמה, מעבר לתעלה. נדע לנו שהוא נהרג רק לאחר המלחמה, על ידי מנהל בית ספר. התחיל את המסורת לעלות על קברו חבר טוב מאוד שלו, שהיה בתקופת התיכון, שעלה מדי שנה עם משפחתו לקבר. אני במהלך השנים הצטרפתי אליו, ובערך היינו לבד ליד קברו מדי שנה ביום הזיכרון, למעט אישה נוספת שהייתה חברה של אמו. האמא חווה, חווה גוטליב, כאמור היא הייתה ניצולת שואה, והיה לה רק את יואל. היא נפטרה מספר שנים לאחר מכן, וחברה שלה התבקשה על ידי חווה להמשיך לעלות לקבר של יואל מתוך הנחה שאף אחד לא יהיה שם. אז אנחנו למעשה שלושה, ארבעה שעלינו כל שנה. עד שנת 2015, אם אני לא טועה, אנחנו עלינו לקבר, וגילינו, מישהו הניח פתקים על הקבר. ושהרמתי את הפתקים, היה כתוב שם משהו בסגנון, אני יואל בן שושן, קרוי על שמו של יואל. לא היה לנו מושג במה מדובר, כי מבחינתנו יואל לא ישר אחריו דבר, כאמור, היה בן יחיד, ללא משפחה בארץ. וזהו, אבל אני לא אריך את היתר, אני מפנה אתכם להסתכל בסרט שהופק לאחר מכן, סרט שנקרא הגוטליב האחרון, אתם יכולים לראות אותו ביוטיוב, בין היתר יש שם גם עסקור של התמונה של יהודים מתפללים ביום הכיפורים, מסבר נוסף של עוצר מוזיאון תל אביב לשעבר, דורון לוריה, שמזכיר את העניין הזה, אני ממליץ לכם להסתכל על הסרט הזה. זה סיפור מדהים שקושר בין מאוריצי לשואה, לתקומה, לשכול, כל המוטיבים המרכזיים שמלווים אותנו ב... אבל לפחות תגיד להם למה קוראו לו יואל, מה בחיבור? למה קוראים לו יואל? כן, כי... אותו, ליואל החדש? כן. אותו אדם שהשאיר את הפתק על הקבר, הוא החליט 40 שנה אחרי שהוא נקרא על שם, על שמו של יואל, הוא אדם דתי, חרדי אפילו. הוא החליט שהוא עולה להר הרצל, לראות פעם אחת, או לומר קדיש על הקבר, הוא לא היה, אני חושב, בחייו בבתי כברות צבאיים, לומר קדיש על הקבר שהוא נקרא על שמו של אותו יואל, והוא השאיר שם את הפתקים האלה בהנחה שאולי מישהו יבוא ויאסוף אותם. אכן אספנו אותם, הוא היה בבוקר ואנחנו אחר הצהריים. והסתבר אחר כך, אתם תראו בסרט, שהוא פשוט, אבא שלו, אביו, נלחם עם יואל, הוא היה איתו באותו טנק, כאשר הטנק הזה חטף פגיעה ישירה מעבר לתעלה, באחד הקרבות מעבר לתעלה, ויואל נהרג במקום. ואביו, שהיה נהג טנק, יואל היה מפקד הטנק, ואביו ציון היה נהג הטנק. הם לא הכירו הרבה זמן, ממש לפי תיאורו של האב, הם הכירו כחצי שעה, זה מה שהוא אומר. והוא החליט לקרוא לבן שיבלד,
על שמו של יואל גוטליב, וכך היה, הבן נולד בדיוק שנה, בדיוק אבל שנה לאחר מותו של יואל גוטליב, והוא קרא לו יואל, גם, יואל בן שושן. זהו. הסרט באמת מספר את הסיפור בצורה נפלאה. עכשיו אנחנו כבר בערך 20 ליד הקבר שלו מדי שנה, כן? הרבה אנשים פתאום צצו מכל מיני מקומות, מסתבר שהכירו את יואל, ואותו בימי ילדותו, זה סיפור הפוך, אף אחד ליד הקבר, פתאום 47 שנה אנחנו כ-20 איש, כולל אנשים שבכלל לא הכירו אותו, רק שמעו את הסיפור. טיבה, משפט אחרון לך, רוצה? הוא גם היה, הוא גם צייר, אגב, הוא גם... כן, היא אמרה, טיבה אמרה שזה הצייר. כן. כן, מבחינתי זה ציור מופלא, שכל פעם, אני הרבה פעמים ניגשת לראות אותו שוב ושוב כשאני במוזיאון. אני מתנדבת, ולא נמאס. אני כל פעם הולכת, זה נמצא ב-Old Masters, אני ניגשת, אני נעמדת, ואני כל פעם נפעמת מחדש. מילה נוספת, טיבה. כן. באותה גלריה שמוצג שם הציור הזה של יהודים ביום הכיפורים, יש שם סרט בצד. כן, יש סרט על גודל. נהדר, שווה לראות. כן, שווה לראות. כל הסיפור של לאורה, כפי שמסתכל. כן, הסיפור של לאורה, בדיוק. מקסים. רציתי לשאול איך הגיע הציור הזה למוזיאון. לישראל בכלל. אני חושב ב-39. 39 הוא עוד ממש לפני המלחמה, לפי מה שזכרתי, הוא נקנה, הוא נתרם למוסדות בארץ. היה לו... תל אביב כבר... זה מה שהציל אותו, אם ככה. אם ככה זה מה שהציל אותו. כן. הוא נקנה... הוא התגלגל, הוא התגלגל והוא נקנה על ידי יהודי שתרם אותו. יפה. תודה. בבקשה. מעניין מאוד, תודה רבה. אנחנו בבקשה, מאוד... בבקשה, ואני רוצה לאחל לכם שנה טובה, ושיהיה לנו כוח להתגבר על כל, על כל מה שעובר סביבנו, ושנעבור את זה בשלום, ושנחזק אחד את השני. זה בעיקר. שנה טובה לכולם. שנה טובה. טיבה, תודה. תודה גדולה גדולה. נהניתי מאוד. ואבי, תודה גם לך, ונתראה בשבוע הבא. מה, כבר? אני חושבת, לא? אני רוצה בשבוע הבא, כן. לא, אני חושב שבוע אחרי זה. ב-29? לא, ב-29, כן. יום למחרת יום כיפור. מתאים. תודה רבה, באמת היה מרתק ממש. תודה רבה, שושי, לחדרים, על כל ההרצאות. תודה. שאתם מביאים לנו. שנה טובה. ושנה טובה, אנחנו עוד נגיד. תודה רבה. ביי. להתראות. אני אסגור, אז קצת יוציא את כולכם.